פועל שחור של אוונגרד. מתוק שלי, פועל שחור של אוונגרד, יקר כמו כל הדברים שלא עשיתי למענו, רך כמו שוליים מתוחים של אוזן בשר אדומה, ענוג כמו עצם ירך שלוחצת פסים רכים של קורדרוי אל תוך לחי, שעונה על חומן הפנימי של ירחיך בזמן נסיעה, נעלי השפיץ השחורות מבריקות לי מלמטה, מודיעות על המקום המדויק שאתה תמיד עוזב. ובתוך הפנים המשקיפות קדימה לדרך, עומד לרגע מלכת לב של נער נצחי במרחק נייר סיגריה מאהבת חיי.